הרבה פעמים אנשים חושבים שלהיות חייל בישראל זה לעשות שירות בגיל 18 3 שנים ובזה זה מסתיים, אלא שלא. חייל בישראל זה חייל פחות או יותר לכל החיים. בישראל יש חוק מילואים. כל מי שמסיים צבא צריך לעשות מילואים באיזושהי תדירות מסוימת. לא משנה מה אתה עושה, אתה יכול להיות רופא, אתה יכול להיות עורך דין, אתה יכול להיות שחקן. כל דבר שאתה עושה בחוץ הוא לא רלוונטי בצבא, כי בצבא כולם שווים. I have been serving with the same 300 people together, more than 10, between 10 to 12 years together, every year more than a month together, every year. They are willing to do everything for each other. אם קורה משהו, אתה שם, זה חבר שלך. זה כמו משפחה. My name is עידן. כן, יותר פוטוגנית מהאבא נראה לי. I'm a senior editor in ידיעות אחרונות. ידיעה טובה, לא רעיה? And serve and sergeant major in artillery unit. My name is Nathan Barak. I'm a PhD student in Tel Aviv University for medieval history and Jewish studies. In the army, I'm higher than major, second officer actually in my unit. My name is Ronen Hershkovitz. For the past 4.5 years, I was National Director for Latet Israel Humanitarian Aid. Plus, worked a lot with kids in BBYO, which is a youth movement worldwide. My position is combat paramedic, in charge of all the paramedics in my unit. שבעה חיילי צה"ל הרוגים ושניים חטופים בידי חיזבאללה. מטוסי חיל האוויר וכוחות קרקע פועלים בלבנון. תושבי הצפון ישבו רוב היום במקלטים. In July 20th, I gave a lecture in Leeds, in UK, in England, in the International Medieval Congress. I remember that I opened my mobile and I saw two calls, one for my officer and the second for my wife, and I knew that something is wrong. הרגיע מעט את הציבור ששומר על ערנות מאז שבסוף השבוע נמצאה מקורבת לאל-קאעידה. במסגרת התפקיד שלי בארגון לתת, הוצאנו שיירות של מזון לצפון. מזון, חיתולים, מים. אסטריק, שמעת? אני צריך שומר אחד בכל מחלקה. אחד הימים, קבל טלפון מאייל, המ"פ שלי. ואייל אומר, מה קורה, איפה אתה? אמרתי לו, אני צומת גולני, בדרך לקריית שמונה. אומר לי, מצוין, חכה שם. בגלל העבודה שלי בעיתון, אז ידעתי כבר מהכתב הצבאי שהולכים לגייס את האוגדה שלי. אז זו לא הייתה הפתעה. למרות זאת הייתי די בשוק. I remember I went to the Heathrow, to the Al Al position. I remember I told them, look, I'm an officer in reserve duty. I have no electronic ticket, but you must offer me a ticket now, today and now. And I remember they starting to argue with me. And at last, at the evening, I had a fly, and my wife was, she was crazy. She told me, you have to stay in Leeds, give another lecture. אני זוכר שהייתה דאגה נורא גדולה. מהרגע שבו קיבלתי את צו 8 בטלפון, זו הודעה אלקטרונית כזאת, אז נועה הייתה נורא מודאגת וחרדה. כבר היה לנו ילד אחד, תינוק, וזו הייתה פרידה מאוד טעונה וקשה.
היה לי כאילו מאוד נוח להגיד, אוקיי, יש לי פה תפקיד קריטי, אני צריך להישאר. יכולתי לקחת את הקלף הזה. אבל ידעתי שאני לא יכול לחיות עם עצמי אם יקרה משהו ואני לא שם. וזהו, וזה כאילו... אין לך בכלל שאלה. אין לך בכלל שאלה. 16 ביולי 2006, אנחנו ביום החמישי למערכה בצפון. אפשר כבר להגיד מלחמה. רק רוצים להוציא אותה ולעוף. נעזור להם להוציא אותה. באותו לילה נפלה קטיושה הראשונה בחדרה, והייתה הרגשה שהנה הטילים של חיזבאללה מגיעים, אוטוטו מגיעים לתל אביב. אז הייתה ככה תחושת שליחות כזו די חזקה. I felt that, you know, this is my, not only reserve duty, this is my personal duty. To protect my people and to protect my children. Because those soldiers did nothing. They only did a regular patrol on the board with no provocation. So really I felt a full identification with this mission. The thing that I most remember from this day, from July 21, was that for the first time in my life as an officer responsible for my unit, I saw everybody. רמת ההתגייסות של החבר'ה הייתה מאוד מאוד גבוהה, 95% בערך. מי שלא הגיע זה רק חבר'ה שהיו בחול, גם חבר'ה שפצועים הגיעו, גם חבר'ה שצריכים להתחתן בעוד שבוע הגיעו, מי שנולד לו ילד היום, ממש, זה היה פשוט כולם הגיעו. יש לי זיכרון מאוד מאוד חזק מהדרך. האוטובוס היה מפוצץ חיילים, ואני עמדתי ליד אריאל, חבר שלי, ואני זוכר שהאוטובוס היה נורא מתוח. ידענו שכל האזור מטווח בקטיושות, ידענו שאנחנו נכנסים לשם, עמוק לתוך המקום הזה. אנשים לא דיברו באוטובוס, היה נורא שקט. ואני הרגשתי שאני חייב לפצח את זה איכשהו, אז אני זוכר שבאיזה שלב אני עומד כזה ליד אריאל ומתחיל לזמזם בקול את השיר מהפסקול של שיער, של הר. מנצ'סטר, אינגלנד, אינגלנד. לוותיקים יותר שהיינו בסדיר בלבנון, היה מאוד מוזר לחזור. I was serving in Lebanon between 94 to 97. אני שירתי כשצה"ל עוד היה עמוק בתוך לבנון. זו הייתה תקופה מאוד לא פשוטה. לבנון הזה טבעה הרבה קורבנות של חיילים. ולי זה היה פתאום כאילו לחזור אחורה. זאת אומרת, כבר הייתי כאן. לא רוצה לחזור לכאן, אבל כבר הייתי כאן. שאין לי ספק גם של החבר'ה ותיקים, בטח ובטח מי שעבר התקלויות, שנהרגו לו חברים, נפצעו לו חברים, בלבנון שהיינו בסדיר, זה היה רפרש של הטראומה. אני חושב שבהרבה מובנים, לבנון, בתת מודע של החברה הישראלית, היא הסמל של הבוץ. של הבוץ שאליו מאוד קל להיכנס, אבל הרבה יותר קשה לצאת ממנו. כל הזמן אני חושב, זה היה ברקע שם, רק שאנחנו לא הולכים לעשות את זה עוד פעם. Organize a unit to
a war, it's not a simple mission. Fast as you can to train them, fast as you can to put all the equipment they need. Actually, you're running against time. אצלי, הניצנים של השאלות, של התהיות, של הביקורת התחילו כבר בימים די ראשונים. אולי כבר באותו רגע שבו אני מתייצב ואני רואה ששום דבר לא מסודר ולא מאורגן. לא היה מספיק ציוד לכולם, אז אנחנו התארגנו שם, זה היה בלגן. לא, גלעד לוקח את הג'יפ לשם. אנחנו נסענו עוד כשהיינו באימון, אז נסעתי עם האוטו שלי להביא ציוד רפואי ממקום אחד, הבאנו תרומה ממישהו אחר, שילמנו על משהו אחר שקנינו בדרך, זה היה פשוט התארגנות כזאת מאוד מבולגנת, מאוד לא מסודרת. כאילו, היה את הדברים הבסיסיים, הצבא אמר, אוקיי, אתם צריכים כך וכך אנשים, אתם צריכים כך וכך חופשים. אבל היו יותר אנשים, כי יותר אנשים התגייסו. אז היה צריך יותר חופשים, והיו את החופשים, אבל לא היה ציוד. My unit was supposed to be in Lebanon without breaks more than 3 weeks. אז אנחנו, יחידות הארטילריה, הוצבנו על קו הגבול בתוך ישראל כדי לתת אש סיוע וחילוץ לכוחות אחרים שנכנסו לתוך לבנון. אנחנו בעיקר היינו נתונים להתקפות ארטילריות מהצד השני, קטיושות שנפלו מסביב. הפקודה הייתה שאנחנו נכנסים לכלא אל-חיאם, שזה מבצר עתיק, מאוד חזק וגבוה, ויש שם, על פי הערכות מודיעין, בסביבות ה-400 מחבלים, שזה הרבה מאוד. אנשים היו בשוק, וזה היה כאילו אוקיי, נגמר התחושה של הולכים למלחמה ולגמור את הסיפור וזה וזה וזה, יש לכם 400 מחבלים. רגע. ואז אמרו לנו, נכנסים בבוקר, בצהריים. מה בצהריים? אתה בשטח נשלט, אתה בחוץ, אתה רואה... איך בצהריים? ברגל? נכנסים בצהריים. למה? כי אתם צריכים להגיע לנקודה מסוימת שהיא רחוקה מאוד, ואתם לא תספיקו להגיע לשם עד אור ראשון של הבוקר של המחרת. כאילו אמרנו, אוקיי, אבל זה ביום. אל תדאגו, אנחנו מכסים אתכם, תהיה ארטילריה, תצפיות, אתם מכוסים. אנחנו הולכים להפציץ לפניכם כל הזמן. אמרנו, בסדר. And I remember we went inside Lebanon in August 1st. It was Tisha B'Av, a fast day in the Jewish, and even though all the religious people, and there are many Orthodox people in our unit, everybody agree and understood that we will eat and drink because we have to fight. The first beginning in a village named Shama, village was empty, completely empty. Well, few terrorists, few Hezbollah fighters, consider them as Hezbollah fighters or terrorists, never mind, was in the village and we met them. I think we killed 5 of them or 7 of them. And then I took a small group of soldiers and we slept inside a kindergarten. And I remember that I was shocked because I saw inside the kindergarten on the wall the names of the children from this kindergarten. It was, my name is Musa and I want to be a shaheed. And I'm talking about 3.5 years. I mean, my son is 3.5 years old. He's talking about Pudebeer and butterflies and the song that we are always singing with him was Ani Nolati LaShalom. I was born to the peace that just we wish he will come. And my name is Khatib and I want to be a shaheed. I mean, I remember it was a very strong shock for me.
I mean, what are we talking here? About not only different of ideology, I can understand ideology. But you're talking about a different way of humanity. הם נכנסים, ואחד אחרי השני כזה בחיים, שומרים מרחקים ויורדים והכל, ואור יום. וזה כאילו, אתה מרגיש מטומטם שאתה הולך ביום. אתה מרגיש מטומטם שאתה הולך ביום. אחרי שעה בערך מרגע שנכנסנו, אנחנו עדיין כאילו טור נחש ארוך של אנשים. יש שם איזה גבעה כזאת קטנה. ואז אנחנו שומעים את שער כזה, מרים את הראש וצועק כאילו פצמרים, שזה פצוץ מרגמה. אנשים נזרקים, נשכבים. אתה רואה את הפצצות נופלות, כאילו זה. ואז שומע את אייל בקשר, כאילו, כאן קודקוד, יש פצועים. אמרתי לרון, יאללה בוא, רצים. טוב, התחלנו לרוץ דרך השדה. אני רץ ואני רואה אותי בסלואו מושן, כאילו יש מצלמה מבחוץ, ואני רואה את עצמי כאילו רץ בסלואו מושן, ככה טרח. אתה כאילו, לא ליפול, לא ליפול, לא ליפול. התחיל לראות את הזירה, רואה כאילו גם את החוט של המרגמות, פצצות. ויש את הבחור הראשון, שהגיע ופשוט כולו, הוא גמור. ההדף, יש דבר שנקרא CSF, שזה נוזל מוח, והכל גמור. אתה יודע כאילו שאין לך שום דבר שאתה יכול לעשות. וזו הרגשה נוראית של חוסר אונים. מגיע כוח חילוץ, הגיעו טנקים, חילוץ. ואייל אומר, יאללה, תארגן מתזוזה. חבר'ה להתארגן, להתחיל לחזור חזרה. אתה צריך לאסוף ולהתחיל לזוז קדימה. אנחנו ממשיכים קדימה ואף אחד לא יודע. ומי שיודע זה המפקדים. הצעירים לא יודעים. הם שאלו כאילו מה קורה והחלטנו שאומרים להם שהוא פצוע קשה. הגענו למרג'יון, שם היינו אמורים להגיע, שזה מתחת לבופור, שזה היה, לא יודע אם להגיד מצחיק, אבל היה הרגשה כזאת, כי בסדיר היינו בבופור. הולכים כזה ברגל, מדברים, היית מאמין שנחזור לכאן, כאילו, מה תפק אנחנו עושים כאן? זה המקום שאתה אומר, אני לא רוצה לחזור אליו. אני זוכר איזה לילה אחד שהוחלט שכל האגד, למעשה בכל הגזרה המזרחית שאנחנו היינו בה, יורה מין מטח של גזים לריכוך, זה נקרא. אנחנו יורים ותבינו שאחרי הירי הזה אולי גם יגיע מהלך קרקעי, כלומר. והיה במהלך הזה משהו מאוד חזק, כי יכולת לשמוע אלפי פגזים נורים ברגע אחד. זוכר את עצמי כזה רץ בין התותחים, תחמושת, והכל מתפוצץ, ורעש היום מסביב, באמת. לא יודע למה אפילו, אבל צורח את בוא נצעד לשלום של אביב גפן. בוא נצעד לשלום, בלי גזע ולאום, וכולם כזה מסתכלים עליי, המפקדי פלוגות, הזה, בוא'נה, מה המחורפן הזה צורח לנו פה? באותו רגע הרגשתי שהמציאות מתחילה להיות הזויה מדי, מוזרה מדי, לא מתאימה לי מדי. הייתה תחושה שאין לזה ממש תכלית, שלא משנה כמה נראה, שאת הקטיוש עוד לא נעצור,
ושאם לא יהיה פה ניסיון להגיע לאיזה הפסקת אש, אז זה רק ילך להסתבך. היינו אומרים תוך 72 שעות כבר להיות בחוץ, זאת אומרת, זאת הייתה המשימה. הגענו ביום הראשון אל היעד הראשון, ושם עצרו אותנו. אמרו לנו, תחכו, אל תמשיכו את המשימה. לא ידענו אז שזה בגלל סוריה, אבל כאילו זה מה שהיה בדיעבד. סוריה אמרה שאם אנחנו חוצים את הוואדי, ממשיכים לכיוון אל-חיאם, זה הכרזת מלחמה על סוריה. היינו הנקודה הכי מזרחית, היינו 17 קילומטר פנימה, הכי קדמית, וחיכינו. אמרו לנו 72 שעות, והימים המשיכו ועברו, ולא הצליחו להכניס את הספקה פנימה. ובעצם היה השלב שבו הגענו למרג'-עיון, חיכינו שם. The Ras Bayada village is a very quiet village with a very peaceful atmosphere. In the different days, not in the war days, I probably use this village as a hotel or having sun, not having war. Taking over a house inside this Lebanonian village, probably the family escaped to Beirut or Tripoli. And I went out from this house to be sure that no one forgets any secret equipment outside. And then for a very short distance, meters, 2 meters, not more than 2 meters, I met this Hezbollah fighter. And I remember he was very surprised to see me because he looked in the house and I came from the other direction. And I was confused as well because the village was full with our soldiers. And I wasn't sure for the first minute if this is a soldier or an enemy. And then he shot at me more than 20 bullets. 3 or 4 shot at my hand, other in my chest. And I screamed, someone shoot me. There is a Hezbollah fighter in here. I tried, I remember for the first minute, to run after him. Even though my hand, was actually destroyed. And no bones, no skin, no lot of blood. And the body is reacting, either you want or not. And people kill him, soldiers from my unit. And then I lost my conscience. כשחיכינו לאוכל, להספקה שלו הגיע, ובאיזשהו שלב גם מה שהיה נגמר והלך ונגמר. אמרנו, טוב, צריכים לחפש אוכל. אז עברנו בתוך בתים, עברנו במחסנים. מצאנו אוכל במרתף של בית. לקחתי איתי 2 חיילים שיאבטחו אותי ודפקתי על הדלת שלהם. וביקשתי בערבית, דיברתי איתם בערבית, וביקשתי, אמרתי, נגמר לנו האוכל והמים, אני מבקש אם אפשר לקחת ממה שיש למטה. והם אמרו, בטח, מה ששלנו, שלכם, תיקחו. עכשיו, אתה יודע שהוא לא יגיד לך לא. הוא יודע שהוא לא יגיד לך לא. ואני זוכר את ההרגשה שלי כבן אדם, שאתה נכנס לעשות משהו מסוים, שבחיים הרגילים לא היית עושה את זה. אתה לא תיקח מים ממכולת לשלם, אתה לא תיקח מים ואוכל, אורז, מבית של בן אדם, מבלי לשלם או סוג של תודה. בסוף לקיחת הציוד,
השארנו IOU עם טלפון בארץ, שגם באיזשהו מקום אתה אומר, וואלה, אולי אוטוטו יהיה שלום, והוא יבוא אליי עם הפתק הזה, ואני בכיף, אני אשלם על המים שלקחתי. אני בכיף, אני אשלם על האורז שלקחתי. מאמר אחד מאוד מאוד חשוב שהתפרסם במהלך המלחמה, נחום ברנע כתב את זה אחרי שהוא היה עם לוחמים של אלכסנדרוני בתוך לבנון, וכנראה הצליח להבין שיש הרגשה שזה לא הולך לשום מקום, וכדאי מאוד שכדור השלג הזה יעצור כאן, ולא נמצא את עצמנו שוב 40 קילומטר בתוך לבנון. אני לא יודע אם ראש הממשלה קרא את המאמר הזה. העובדה היא שכעבור כמה ימים אהוד אולמרט החליט לקחת את מה שיש ולהחזיר את החיילים הביתה. אני זוכר את הקטע שאני עובר את הגבול. איך שעברתי את הגבול, היה פשוט בכי כזה שכאילו אתה דמעות, אתה כאילו ישב לך פה כל כך הרבה זמן ולא יכולת לשחרר. אמרנו שאיך שאנחנו חוצים את הגבול, אנחנו חייבים לספר לאנשים על דוד. נעמדנו כזה במעגל אחד ליד השני למעלה. ואל אמר שאנחנו יוצאים היום מלבנון, וזה לא בשמחה ובריקודים, שהשארנו מאחורינו חבר שנפל. ביקש מכולם לעמוד עכשיו דקה דומייה. זה היה שעה שבו אנשים ליטרלי נפלו. נפלו פיזית ברצפה. הייתה דוח, אחד הדוחות היותר אחרים שנכתבו בעקבות המלחמה, והשאלה שהדוח עסק בה הייתה מה קרה לערכים של חיילי צה"ל, של מפקדי צה"ל במלחמה האחרונה. ערכים של דבקות במשימה, ערכים של חברות, של דוגמה אישית, והתוצאות של הדוח היו תוצאות לא קלות, לא פשוטות. דיברו שם על הערך של דבקות במשימה, שהלך והתבטל בפני ערך החיים. מפקדי פלוגות, מג"דים, פתאום לא רצו להיכנס למגע עם מחבלים בגלל שהם פחדו לאבד חיילים. כוחות שלוחמים שלהם נפגעו במהלך הקרבות, במקום להמשיך קדימה ולהשלים את המשימה שלהם, עצרו כדי לפנות את הפצועים שלהם אחורה. במובן הזה קרו דברים מרתקים במלחמה הזאת. ספציפית, הקונפליקט בין ערך החיים מצד אחד לבין הדבקות במשימה מצד שני, הוא הסיפור של המלחמה הזאת. יש פה סיפור של דור, הדור שלי, הדור שלכם, שמבין שאין שום דבר בסוף מלבד ערך החיים. נפל לנו פתאום האסימון שאין כבר טוב למות בעד ארצנו, שזהו, שזה נגמר. כל האתוס והמיתוס של טרומפלדור ותל חי וכל הדברים שאנחנו גדלנו עליהם בתור ילדים, הם לא תקפים יותר. ואני חושב שזה סוויץ' שגם אם החברה הישראלית לא מודע שהיא עברה אותו, היא
היא עברה אותו, הוא שם. אני חושב שהיום אני נמצא במקום עם קבוצה מסוימת של אנשים סביבי, שאומרים, אם קוראים לנו למלחמה, אנחנו באים. כי יש משהו ביחידה שלך, בקבוצה הזאת, שזה הולך ביחד. אתה מרגיש שאתה חלק ממשפחה, אתה חלק מקבוצה, ואתה צריך להיות שם. אבל יחד עם זאת שאני מגיע, יש לי הרבה שאלות, הרבה אבלים. איך עושים את זה? למה עושים? מי צריך לעשות? יש משהו בזה שאנחנו חיילים מבוגרים, אנחנו לא ילדים. אנחנו לא הולכים עם ראש בקיר. אתה שואל שאלות. ולפעמים השאלות, אתה מקבל עליהן תשובות מחורבנות. ואתה מנסה לעשות איזשהו שינוי, אתה מנסה לעשות איזשהו תיקון לתוך הדבר הזה כדי שיהיה טוב בגלובלי, ויהיה טוב גם לך ספציפית עם היחידה שלך. I think that an Israeli soldier is a man, a Jew, that for the first time after 2,000 years got the opportunity to protect himself for the second time in history after the destruction of the Second Temple, if you believe in the Bible. And this is what an Israeli officer is for me. From one side, he is a military person with a military position, and the other side, he is a man with a very strong background of history on his shoulders and very strong values that this history creates. I think that a soldier and an officer cannot be an automatic machine. He must always have values. Values of human life, of humanity. So I have no problem to criticize the IDF, no problem to criticize the old world government. Even though I'm an officer in the IDF, but I want to change, think from inside. הבחור הישראלי הצעיר החדש לא מוכן להקריב את חייו באופן אוטומטי על כל קפריזה של ראש ממשלה, ואנחנו, המסר שלנו, של הדור הזה שמתייצב כמעט במאת אחוזיו בכל פעם שהוא נקרא, אנחנו אומרים למנהיגות פה, אנחנו בוחנים אתכם בשבע עיניים. ואתם צריכים לעשות הכל, אבל הכל, כלומר זה המבחן הגדול, לעשות הכל כדי שאנחנו לא נצטרך להתייצב. שמה מלחמה? לא יכולו לשחק שחמט ולגזור סיפור, כאילו. אז פעם אני מפסיד בשח, פעם אתה מפסיד בשח. אף אחד לא מת, אף אחד לא מאבד רגל. זה לא קרה ככה. Nothing you can do against the next war. There's nothing you can do against the next war. Just don't give me that look again. I don't believe